חברים, כאן ישי בסרטון ראשון. תמיד אנחנו מכירים אותי כי זה סרטון ראשון ולא משתתף אותי. אז אני ישי, וסרטון רציתי לפתוח עם ברול סטארס, עם פתיחת תיבות. כן, אני יודע שלא ממש כולם אוהבים ברול סטארס, אז אם אתם רוצים עוד ברול סטארס, נגיע 4 לייקים, 5 לייקים. אם נגיע ל5 לייקים, יהיה עוד סרטונים של ברול סטארס. אם לא, כנראה שאתם לא רוצים. אז בואו נתחיל עם המיני בוקס. קדימה. יש לנו גם 3 מגה בוקס וביג בוקס. 1. יפה, ודריל, בול, לא משנה. אחלה, טיקט. טוב. אני מאוד רוצה פעמים כי לבל ממש נמוך. וואי, טיקט. וואי, אני מאוד גם מהר רגע. אני אפילו לא מספיק לראות את עצמי. רגע, בוא נראה. טרה זה טוב, ממש טוב טרה. טיקט ופרנק זה מטורף. 2 טיקט. טוב, נגמר המיני בוקס. לא קיבלנו עדיין כלום. האמת ציפיתי לקבל מהמיני בוקס. קיבלנו 3 קלפים, אני לא יודע אם זה מה שמקבלים שחקן או לא. אחלה ג'ין. ו2 כרטיסים. זה טוב. ועכשיו, לחלק הגדול. 3 מגה. 3, 4, אוקיי, בוא נקווה שיש 6. אם יש 6. אומייגאד. אני לא מאמין. אני בהלם. מי קיבלנו? סטאר פאוור. אומייגאד, זה כזה מטומטם. זה לא רציני. לא מאמין, סטאר פאוור. הייתי בטוח לשחקן משהו מטורף. 5, לא. אני כולי מתלהב. יצא לי שחקן חדש. חסרי ילובים. וואו, זה הרבה. יאללה. רגע, בוקס אחרונה. האם יש פה טוב, קיבלנו סטאר פאוור. והרבה ילמים. איזה נח. לא מאמין, הייתי בטוח שיצא משהו טוב. 6! כולי מה זה? בוא נראה מה זה. אחלה. סבבה. טוב. בוא נעשה איזה משחקון קטן איתו. נראה את הסטאר פאוור החדש. לראות מהפתיחת תיבות שפתחתי כמות ממש גדולה, ואני חושב כי פעם פתחתי הרבה יותר, אבל כן, פתחתי כמות די גדולה ולא יצא לי כלום, שזה ממש מבאס. אני אנסה לפגוע פה קצת ולהרוג אותו. יפה מאוד. ניקח גם את זה ונלך את זה. יפה, הוא מנסה לגנוב כמו נוב רגיל. נמצא סתם לא כמו רנק 18 איתי, כזה לא כזה נוב. אמור להיות לא כזה נוב, אבל יכול להיות שהוא סתם משחק רק עם טיק. נלך לפה, נקפוץ אליו. היי, ביי. יופי, שואודאון, צריך להיזהר ממנה כי היא יכולה להעט אותנו ולהרוג אותנו. אז נהרוג אותה. יפה מאוד, זהו. ניצחון. אני חייב לדעת שהאמיתי, זה לא יצא כדי כך גבוה, כי זה בעצם היריות ממש מהירות, שאני ממש אוהב את זה. אני חושב שזה מה שזה עשה. אם זה לא מה שזה עשה, אז סתם דמיינתי שהיריות פי 20 יותר מהירות. לא באמת פי 20, סתם קצת יותר מהירות. אבל כן, אז זה היה לנו מקווה שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ, זה מאוד ישמח אותי. תיתנו לייק, ואם נגיע 5 לייקים, אני יודע שאתם רוצים עוד סרטונים של ברול סטארס. זה הסרטון היום, ויאללה ביי.